שלום לכם, אנחנו בפרק השלישי של הסדרה מה יקרה עם נתניהו בתום המלחמה עם הפרופסור דוד פסיג, שני הפרקים הראשונים, אם טרם צפיתם בה, רוצו וצפו בהם, הם נהדרים, זהו זה, דוד פסיג, שלום לך. שלום רב. בואו לטייל בשומרון ולחזק את בעלי העסקים ששומרים על כולנו. לתמוך באוכלוסיית נשים מדהימה ועל הדרך לחזק את השומרון. כל המקומות הכי טובים שיש מחכים לכם בקישור שמתחת לנגן. הפרק הבא שלנו זה לאחר שתעוף האוליגרכיה הישראלית, יש אנשים שאני מתחיל להחדיר להם את המושג לאט לאט, לא כולם יודעים בדיוק מה זה, אבל לא חשוב. וזה תופס, תדע לך אנשים, נכון. כאשר נעיף את האוליגרכיה הישראלית, ונדבר על זה גם, אני לא רוצה לשאול איך תראה המנהיגות. אולי אני אשאל בהמשך, זה תלוי בך, אבל מה צריכה להיות? מהו המודל האידאלי של מנהיגות שאנחנו עוסקים בעידן הזה? ומה לדעתך? הנה, אני בכל זאת שואל את זה, איך זה יתגבש. אז נתחיל. תראה, שוב, אני יכול ללמוד מדפוסים היסטוריים, אוקיי? כי זה הדיסציפלינה. זה מה שאתה עושה כל הזמן. כן. מה קרה בעצם בעם היהודי? בעם היהודי היו עד כה 4 תקופות, בכל תקופה היו מנהיגים מסוג אחר, שיטת ממשל מסוג אחר, הגדרת סמכויות מסוג אחר, וכן הלאה וכן הלאה. אוקיי? תגיד רק מהם התקופות. הנה, התקופות בקצרה. השלב הראשון זה היה השבטים, ראשי שבטים, שופטים, כאשר זו הייתה מעין שיטת ממשל של קו-פדרציה כזו, מדי פעם היו השבטים מתאספים ובוחרים אחד מהם להיות המנהיג לתקופה מסוימת. אתה לא חושב שיטה נהדרת? והתבררה כשיטה איומה. היא גרמה לכך שמלחמות אחים בלתי רגילות, שבט עם שבט שחטו אחד את השני. כל אחד רצה להיות המנהיג. אפרים פה, מנשה שם, בנימין. יהודה, כולם אמרו, למה אתה אני? אוקיי? והלכו למלחמות. יש 200 שנה של מלחמות אזרחים. כאשר באמצע היו, אפשר היה לעבור בין שבט לשבט, פיזית. בנו חפיר, בנו חומות אחד עם השני. אז זו הייתה הדמות הזו, וזה לא היה, וזה לא עבד, ולכן באו ואמרו, בוא נעשה כמו כל העולם. מלאכים. מלאכים, אוקיי? ניתן למישהו שיבנה שושלת, המנהיגות תעבור בקשרי שערים, ברור מי יהיה המנהיג הבא. ועם המלאכים באה השחיתות והרקב. היום ונורא, וכמובן חורבן בית ראשון, ואחרי המלאכים, כמו הכהנים, אמרו, לא טוב השיטה הזו, אנחנו, יש לנו קשר יותר נכון, קרוב עם למעלה. והשחיתות שם הייתה אותו הדבר ויותר גרועה. רק עניין של זמן, ואז בגלל השחיתות, אז קמה לנו דת אחרת שחימרה בנו, זה כבר 2000 שנה. Okay? הנצרות. אחרי זה, למעשה היהדות עשתה מהפכה בלתי רגילה ואמרה, אוי ואבוי, קשרי שערים זה הדבר הכי גרוע שיכול להיות. מעכשיו זה מריטוקרטיה, משכילים. אוקיי? תלמד, תהיה המנהיג הרוחני, והקהל יקבל אותך. תלמידי החכמים. תלמידי החכמים. אוקיי? לאורך השנים הפכו להיות הרבנים. אוקיי? זה 4 התקופות, אנחנו למעשה בסופה של התקופה הרביעית. עכשיו, אני מצאתי דפוס מעניין בהתפתחות הזו. הדפוס הזה מצא ככה, שבכל תקופה היו בדרך כלל 2 קבוצות של אליטות שהתחרו ביניהם מי ינהיג. ותמיד הייתה קבוצה שהייתה דחויה יותר. אוקיי? כאשר קרה אסון וקבוצה אחת כשלה, קמה הקבוצה שהייתה דחויה ואומרת, אני אעשה את זה יותר טוב, אתם תראו. הכי, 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 זה קרה במעבר שבין בית שני לעולם... לא, גם בית ראשון. בבית ראשון היה הכהונה, הצדוקים, וזה היה. הכהנים היו במאבק קטנים עם המלכים. בסדר. אוקיי? ומה שקרה הוא שגם בתקופה הרביעית הייתה קבוצה שהיא דחויה. מי? הקרעים? לא. עכשיו אני קורא לזה איזה מיינדסט, איזה צורת חשיבה הייתה דחויה. זה לא אנשים, הרי זה צורת חשיבה. זה שיטת ממשל, זו חשיבה שפותרת בעיות, זה צורה אחרת של פתרון בעיות, זה הרעיונות חדשים. אתה מתכוון לעסקנים של הקהילות? לא. לא, אני מנסה לנחש מהר ואני לא מצליח. הנה, נכשלתי בבחינה. נכשלת. אוקיי. אני חושב זה אנשים.
הנשים? כן. וואלה. הנשיות הייתה לחלוטין דחויה מתהליכי החשיבה וקבלת ההחלטות בעם היהודי לאורך 2000 שנה. עכשיו, אוקיי, אם זה הדפוס הזה נכון, אז זה לא חייב להיות אישה, זה יכול להיות צורת חשיבה שבעצם מנסה להביא לנו רעיונות כדי לפתור את הבעיות של היום. זה בעיות בהלכה, זה בעיות בפוליטיקה, זה בעיות בחשיבה, זה בעיות חברתיות, זה בעיות כלכליות. זה משהו אחר, אנחנו כולנו מרגישים את זה. אישה יש מה? יש תבונה מיוחדת. אוקיי? השאלה אם היא יכולה להביא את זה עם פירות שהתקבלו בחברה הכללית. בוא נעצור בתחנת ביניים. אישה יכלה להיות גנרלית אצל היהודים ואצל הלא יהודים. היו איזה תקדימים פה ושם כאלה עלומים בהיסטוריה, באיזה אי נידח או אני לא יודע מה, אבל אישה יכולה להיות, בוודאי בהיסטוריה, גנרלית ומפקדת מלחמה. היא יכולה להיות המנהיגה שתעמוד מול הפרעות נניח, או מול דברים חיוביים. אתה... איך? תראה, אז קודם כל היו כאלה ביהדות, אוקיי? היו כמו... ביהדות הקדומה, הקדומה בלבד. כן, היו נביאות. עכשיו, למשל, אני כדי לפתור את הבעיה הזו, מה מיוחד בצורת החשיבה הנשית, חקרתי הרבה מאוד ספרות, ממדעי המוח ופסיכולוגיה ומה לא. וואלה. חקרתי למחביר, מה מיוחד? פעם חשבו שיש הבדלים, היום, לדעת כל החוקרים, אין הבדלים. ואתה. אוקיי? אז הלכתי לספרות חז"ל. אמרתי, אוקיי, מי היו המנהיגות? מצאתי שבחז"ל היו 7 נביאות. וחיפשתי, מה היה מיוחד בנבואה של הנביאות הללו לעומת נביאים? מצאתי איזה מדרש יפה שהוא פתר לי את הבעיה. תביא אותו. אוקיי? המדרש עושה כל מיני עיכולים וחולדה ולמה זה, אבל בלשון פשוטה, יש הבדל עצום בצורת הנבואה של האישה לבין צורת הנבואה של הגבר, לפי המדרש הזה, אוקיי? לפי הנביאות. אוקיי? נזכור, נביאים בהיסטוריה היהודית אלה האינטלקטואלים, אוקיי? זה ההוגים, זה הסופרים של ימינו, אוקיי? והם היו מאוד מקובלים ועזרו תמיד בתהליכי קבלת ההחלטות, אוקיי? מה היה מיוחד בתהליך קבלת ההחלטות של האישה הנביאה לעומת הגבר הנביא? אז המדרש אומר משהו יפה. הוא אומר שהמיוחד בנביאות זה שהם לא באו רק עם רעיונות מה צריך לעשות, אלא הם גם ידעו ישר להפוך את זה למעשה. איך אתה פורט את זה? איזה מעשה אתה עושה כדי שהרעיון הזה יצא לפועל? מה שנקרא מעשיות, לא אינטלקטואליות גרדה. הנביאים אמרו כל מיני דברים, ונתנו למנהיג לעשות מה שהוא רוצה, ואם הוא לא עשה מה שהוא רוצה, כעסו עליו. מה שאתה אומר שהמחנה המשותף של נשות הנבואה, התנכיות, היה שהם... גם פעלו להוציא לפועל. בדיוק. את המעשיות, ידעו להפוך את הנבואה, אוקיי, מה אני עושה כרגע, ואיך אני מוציאה את זה לפועל, והוציאו את זה לפועל. שזה הכי יפה. ולכן גם חז"ל היו כאלה שלא אהבו את חולדה, מה פתאום, היא עושה ככה, והיה להם התנגדות בעם לצורת החשיבה שלהן. אבל אתה זוכר, ולא נדון לזה בכלל, רק נעלה את זה, אולי יום אחד נתייחס לזה ונעשה מיני סדרה על זה, את נשות התלמוד, היו 2.5 נשים נקרא לזה, 3 נשים מוזכרות כנשים של ממש. לא, אבל יש הרבה מאוד בתנ״ך נשים דחויות. לא, אני מדבר על התלמוד, על התלמוד. אוקיי, אבל זה לא רק זה, גם בתנ״ך. בקיצור, הנשים היו דחויות לאורך כל השנים הללו, זה גם מתאים כרגע לתקופה היסטורית. ואם אני אקח עכשיו את המחשבה הזו שלך, ואני אתרגם אותה לשפת ימינו, ונלך עד הסוף עם זה, ואנחנו נכנסים עכשיו... דרך אגב, יש כבר long tail בחקר העתיד. אנחנו קוראים לזה סימנים קטנים, קטנים לאורך ה... אתה רואה כל מיני רבניות שמאתגרות צורת חשיבה יהודית, אתה רואה הרבה יותר נשים. בציונות הדתית, רק בציונות הדתית. בעולם החרדי אין, ובחילוני גם אין רבניות. אבל אני רוצה קודם כל להבהיר מה אני מתכוון. אני לא מתכוון לפמיניזם שרוצה רק שוויון, היא רוצה רק להיות כמוני וכמוך, לא. אני מדבר על משהו אחר. אני מדבר על זה שהיא מביאה משהו ייחודי, צורת חשיבה ייחודית. זה לא רק שהיא דורשת מעמד שווה, כלכלי וחברתי וזוגי, לא. לא על זה אני מדבר. טוב. אני מדבר על משהו אחר לחלוטין.
עוד לא הצטרפתם לקבוצת הוואטסאפ השקטה שלנו? ככה תוכלו להישאר מעודכנים בכל מה שקורה, לקבל את התוכן האיכותי ביותר שלנו, להיות חלק מהקהילה של ערוץ טוב. לחצו על הקישור כאן מתחת לנגן, ואתם בפנים. האם אתה רואה לאור מחשבותיך אלה אישה כרמטכ"ל? או אלוף פיקוד צפון, או מפקדת חיל אוויר? בלי כל בעיה. בלי כל בעיה. תראה, זה כבר נפרץ. אלופות יש, וזו המהפכה של ימינו? לעניות דעתי, זה 200 שנה דרך אגב. זה לוקח 200 שנה תהליכים כאלה עד שנוצרות הדמויות הללו. ועד שמביאות רעיונות, ועד שכולם אומרים, אוקיי, בוא נשקול את הרעיונות הללו, ועד שהמעמד, אותו דבר כמעט בכל שלב, לקח זמן, תקופות המעבר הן ארוכות מאוד. טוב, בוא נחזור לקראת, ננסה איזה קיול של השיחה כולה, תחת השאלה, קודם אמרת, אני בדיסציפלינה שלי בוחן את ההיסטוריה, רואה תהליכים, מנתח את ההווה ומנסה לחזות את העתיד. אתמול הגנתי עליך אגב. באמת, פה. אמרתי, הוא צפה בכל זאת את אוקראינה וכולי את המלחמה. תגיד לי, ההיסטוריה חוזרת על עצמה, מן הסתם אתה תגיד לי שלא. אז איך לומדים ממנה? לא, ההיסטוריה היא מעין ספירלה. יש בה מחזוריות, אבל לא, ספירלה זה לא מחזוריות. ספירלה זה מתקדם כל הזמן. נכון, אבל יש בה תבנית של מחזוריות גם. יש בה תבניות. היא כן חוזרת על עצמה? התבניות חוזרות על עצמה, אבל תן לי דוגמה, דוגמה שלנו. דוגמה שלנו, למשל פה במדינת ישראל, בערך כל עשור יש מלחמה. אבל זו מלחמה אחרת. אוקיי? למשל, אני מצאתי משהו יפה. ארצות הברית הגדולה, מאז הקמתה, כל 17 שנה הייתה במלחמה. וואלה, באמת כל שבעי... יש דפוס, באחד הספרים שלי אני מראה את הדפוס הזה. עכשיו, שוב, לא תמיד אנחנו מבינים מה מאחורי זה, אבל דפוס, יש איזו מחזוריות מסוימת. טוב, אז לקראת סיום אני בכל זאת רוצה לתת תשובה לקהל צופנו. אז מהי המנהיגות לה עלינו להתאבות, לצפות, לרצות, ומה תהיה המנהיגות? אנחנו צריכים להתחיל לדרוש מנהיגות אינטלקטואלית. עברנו תקופה קשה מאוד שהמנהיגות הייתה פוליטרוקית. אנשים שידעו להביא את הקולות. יום קטנות הם ידעו. כן, הם ידעו לעשות את הקוניוקטורה, לרשום את האנשים, להביא אותם ביד בבחירות. אלה המנהיגים שהיו לנו עד כה, בתקופה מסוימת. אנחנו חייבים להיכנס, חייבים, ואני מעריך שאנחנו ניכנס, כי אנחנו עוברים כרגע משבר שהאפקט שלו עוד ייקח הרבה מאוד זמן. ואז אנחנו צריכים להביא, תראה אפילו את הסמליות של מה שקרה באמן. אותה קצינה שבעצם אתגרה את הקונספציה, את הקצינה. שמע, דיברת על אינטלקטואל, אני די מופתע. חזרנו לאפלטון, אני לא יודע, לפוליטאה. שמע, אני רוצה לשאול אותך. אני קצת הכרתי אישית את נתניהו, אין ספק שמדובר מבחינה אינטלקטואלית בחתיכת טיפוס. גם הבית שבו הוא גדל, ערימת הספרים שהזכרת ואחרים, הוא גם עושה מזה תעמולה, אבל לא נורא, אני מעדיף מנהיגים שיעשו תעמולה מהספרייה שלהם ויקראו אותם, מאשר אלה שישימו, אתה יודע, פלקט. שמע, אז הוא כרגע באיזה מבוך, לדעתי, נסתרה דרכו. מי המנהיג האינטלקטואל הבא שצריך? והוא היה אינטלקטואל והוא קשל בסופו של דבר. אני לא יודע איך אתה מעריך את זה. תראה, אני כרגע לא רואה... לא מעריך. לא, רגע. אני לא רואה כרגע דמות, אבל... אם למדתי משהו מההיסטוריה, זה שההיסטוריה יוצרת דמויות. זאת אומרת, יכול להיות מצב כזה שיש מישהו, סתם לא התכוונו, לא יש ראש ממשלה, לא כלום. והוא באיזה קונסטלציה היה לי להיות ראש ממשלה והתברר. כי ההיסטוריה תעשה אותו. הכוחות שמניעים את ההיסטוריה של מדינת ישראל, יבנו את התדמית הזאת, את הדמות הזאת. אז אין מישהו שאתה מצביע עליו, אתה אומר, אני, הוא האיש? יש כמה אנשים שהם יכולים להיות מועמדים, אבל אני לא יודע מי יהיה להם את הקוניוקטורה המתאימה במקום המתאים להיות. ניקח את זה בחשבון, מי? יש הרבה חבר'ה טובים. מה, אתה רוצה שמות?
כן. לא, לא צריך שמות. יאשימו אותי בפוליטיקה. יש הרבה חבר'ה שהם אינטלקטואלים. כרגע, הם די חדשים בפוליטיקה. לא חדשים לחלוטין, אבל די חדשים. זה במרכז, וזה בימין, וזה בשמאל, ויש כרגע תנועה אדירה מלמטה כלפי מעלה. הרבה, יש תקומה של אנשים מלמטה כלפי מעלה שהיא תבוא לידי ביטוי. טוב, אנחנו, זו בשורה, אני בעד האינטלקטואלים בשלטון, ובלבד שלא יושחתו תוך כדי שהם בשלטון, שזו הבעיה הקבועה. דרך אגב, חז"ל כבר אמרו את זה מאז ומתמיד, רק עניין של זמן, נכון. שהכוח משחית. אני רק רוצה לסיום להזכיר דמות אחת, שהוא ממש, הדמות הזו ממש הולמת את מה שאתה אמרת. הוא היה נידח ובשוליים של החברה, והוא נחשב לאדם גמור ולאדם כישלוני מכל בחינה שהיא, ואם לא הייתה פורצת מלחמת העולם הראשון, השנייה, לא היינו מדברים עליו, זה צ'רצ'יל. מי שיודע איך הוא נבחר, השלושה שבועות האלה זה... קוניוקטורה, אבל היסטורית. אבל הוא טען לימים שהוא ממש, שהוא ידע מה הולך לקרות ושזה יגיע בסוף אליו. אני מאמין לו. אתה קורא את... אבל אתה יודע מה, אבל זו תחושה. זה ידע, זה לא שהוא ידע, הוא לא ידע. זו תחושה, והוא ימין בזה. הרבה מאוד פוליטיקאים מאמינים שהם יגיעו ביום אחד, אבל לא מגיעים. נכון, קוניונקטורה. פנטסטי מה שקרה איתו, נכון? כן, כן, כן. הוא לא הדוגמה היחידה, דרך אגב. אבל הוא הדוגמה בעיניי. הוא הדוגמה שקיבלה את התהודה ההיסטורית במערב אחרי מלחמת העולם השנייה. ובצדק, נכון אתה תגיד? אני חושב שכן. טוב. ואחרי זה נפל. כן, אני נפל באופן עצוב. עצוב. אבל הוא נשאר בפרלמנט עד סופו. עצוב. עם הסיגר. טוב, גבירותיי ורבותיי, זהו, סיימנו עוד פרק בסדרה, ואנחנו קרבים ובאים לפרק האחרון בסדרה הזו. היא קטנה במידת מה. הפרק האחרון יעסוק בוועדות חקירה, לא רק אצלנו, גם אצל אחרים. זהו, תודה לכם שהייתם איתנו, תודה לך פרופסור דוד פסיג, שלום ולהתראות. יום חמישי, תעלה תוכנית חדשה, איגל ועדי עושים סדר. תוכנית אקטואלית, ברוח יהודית, עם מה לא זה חייב, בוודאי. אני לא מבין. אישה, בסופו של דבר, תמיד היא המילה האחרונה. אבל רגע, רגע, יש פה אורח באולפן. אני רוצה לשאול אותה, תגיד לי, מה דעתך על הטיסה הזאת של גנץ? אני רוצה להגיד לך מה דעתי על שניכם.